את שומעת את זה שמש? חיילי, זה 8:00 AM, אני שנה. נשים כל כך יפה. בואי בואי, את חייבת לשמוע איך הוא נושן. אל תדאגי, מאמי, אני אסדר לך עוד היום תור לקבן. אוי, הוא עושה גריפץ קטן. אה, די, נו. חיילי, אולי די, נו. קודם את עוקבת אחריו, עכשיו מקשיבה לנחירות שלו, באמת, נו. זה לא נחירות, זה נשימות רכות עד יומיות וקטנות. זה כמו מוזיקה. שיט. ציון, 7:45. ביקשת השכמה, לא? ציון! נו, עכשיו גם ההומו התחיל לצעוק. די! זה 8:00 AM, החזרה רק עוד שעה! לא, נראה לי הוא רוצה להעיר אותו. חלי! מספיק! זה פתטי! מה יש לך? אני ישנה!